אהלן, יונתן מקבוצת Space.il, חללית ישראלית לירח. נתחיל מהסוף דווקא, תראו, יש לי פה חללית בבגאז', חללית ישראלית, למעשה את הדגם, ואני נמצא בכניסה לכנסת. בואו נראה. היי, כפיר, יריב, יחד עם יונתן, אנחנו המייסדים של Space.il, והיום אנחנו מתרגשים שבעצם ועדת המדע והטכנולוגיה, או בעצם ועדת משנה לחלל, הזמינה אותנו לבוא ולספר קצת על הפעילות שלנו. אנחנו בונים חללית והולכים להנחית אותה לירח, חללית הישראלית הראשונה, והמטרה שלנו שזה לא יהיה רק זה, המטרה שלנו שבעצם כולם בארץ ישמעו על זה, בני נוער ישמעו על זה, ירגישו שהם חלק מהפעילות. זה לא החללית שלנו, זה חללית של מדינת ישראל. וזהו, אז חשוב לנו פה לבוא ולהפוך את זה לפרויקט של עם ישראל ולהתחבר עם כל גופי החינוך האחרים שמתעסקים בחלל, לראות איך אנחנו יכולים לעשות את זה. הנושא המרכזי של המפגש היום לספייס.il, ואחר כך נדבר על עוד פרויקטים. אנחנו נתחיל מהרציונל. החזון שלנו מדבר על זה שבשנת 2015 ננחת על הירח. אנחנו רואים בנחיתה הזאת משהו שהוא אירוע מכונן למדינת ישראל, האימפריה השלישית שהגיעה לשים דגל שלה על הירח. אנחנו הוספנו על זה, על אותה משימה, גם את החזון שלנו. חזון של בעצם יצירת השראה ללימודי מדע וטכנולוגיה פה בישראל. לדאוג שגם הדור הבא, יש את הסיפור הגדול היום של סטארט-אפ ניישן, שעוד 10 שנים, 20 שנה, שנה מהיום, הסיפור הזה ימשיך להתקיים. שימשיכו להיות פה מדענים מעולים, מהנדסים, לא רק בסטארט-אפים בתוכנה, אלא גם לכיוון חלל. והפרויקט הזה יודע למשוך ולהראות לילדים שאם הם רוצים זה אפשרי. זה אחד הדברים המדהימים שקרו גם בתוכנית אפולו, אותו אפקט אפולו. אני מניח שכולכם מכירים את המספרים, מכירים את הכתבות, זה כתבה אפילו באנגלית מעיתון הארץ. יש ירידה מאוד מאוד גדולה במספר הילדים שהולכים לכיוון המדעים. מבחני ה-OECD, אנחנו במקום 31 מ-34, מספר המהנדסים הישראלים החדשים כל שנה היה כפור במשך 5 שנים, יש היום קצת שיפור בזה. אחד המתנדבים שלנו, איש כוח אדם בכיר בצה"ל, יודע להגיד לנו, הוא לא רוצה להגיד לנו במדויק, שלצה"ל כל שנה חסרים יותר מ-12,000 מועמדים לתפקידים טכנולוגיים בצבא. כלומר, זה לא איזשהו איום עתידי, כבר היום אנחנו מתחילים להרגיש את ה... עכשיו אני מבין למה צה"ל כל כך מתגייס לגייס ילדים, בטח לא נראה על זה שזה ימלא לעשות הם קלטו את זה, הם בקטע. כיף לראות ככה את כולם תומכים ועוזרים, אפילו את הכנסת שלנו באה לתמוך בחללית הישראלית. מה שאמרנו, הם רק ביחד, כל הגופים, אנחנו נצליח גם להנחית חללית וגם לעשות שינוי ולגרום ליותר ילדים ללכת למדע, ללכת להנדסה ולבנות את החללית הבאה. הסרטון שלנו לטד, לאינטרנט. מי שלא מכיר, טד זה בעצם אוסף של הרצאות שניתנות על ידי הטופ של הטופ, האנשים, ביל קלינטון נתן שם הרצאה, אנשים שמדברים על רעיונות, חבל על הזמן ששווה להפיץ אותם. מה שאתם מדברים עליו זה שהם רוצים לתת הרצאות של Ideas Worth Spreading, רעיונות ששווה להפיץ אותם. אז יש טד העולמי שבעצם זה האירוע הגמר, ששם יש את הכי הכי טובים. ואנחנו נתנו לנו הרצאה בטד אמסטרדם, שזה בעצם איזשהו שלב מקדים שצריך גם כן להגיש עליו המון המון דברים ולעבור מבחנים. בעצם נתתי הרצאה שם לפני כמה שבועות על החללית הזאת שנמצאת פה מאחורנית, ואיך אנחנו משתמשים בה לקידום של מדע ולקידום של חינוך למדע. אז זה היה בטד אמסטרדם, ועכשיו אנחנו, ישנם איזשהו כמה ימים שבעצם הציבור יכול להצביע על ההרצאות שניתנו שם ולהחליט מי ההרצאה שהולכת לטד הגדול. אז פה אני פונה לכם, יש קישור שאנחנו נשים אותו בתחתית העמוד, שבעצם תבואו, תצביעו לאתר, באתר, תצביעו, תשמעו תגובות ביוטיוב, תעשו לייק בפייסבוק, שם יש מקום להכניס כל מיני דברים, ותעשו שייר לחברים שלכם אם אתם רוצים לראות את החללית הזאת בטד, שזה כמובן מדהים, שזה חשיפה לא נורמלית לפרויקט עצמו, ובהחלט תגדיל את הסיכויים שאנחנו נוכל לגייס את הכסף בשביל להביא את החללית הזאת לירח. אז תיכנסו לקישור, תצביעו לנו, תעשו שייר. אז האקשן אייטם, ללכת להצביע לטד, תראו את הוידאו, תצביעו עליו, כמה שיותר צפיות, כמה שיותר הצבעות. אם נגיע למיליון צפיות, אז אין לי ספק שאנחנו הולכים להיות גם בטד. יאללה, ירח.